So Peter, I want you to tell me a little bit more about what exactly are we doing here today and why. אוקיי, אז הגענו לפה היום, הקמנו את הפודקאסט היפה הזה, חדש פה בירושלים. יש גם סאונד טוב, גם תאורה יפה, מצלמות טובות, ואפשר להגיע ולדבר. And for what kind of clientele exactly is this podcast? נראה לי שאין איזה סוג קהל מיוחד שזה מיועד אליו, אלא בכללי זה נראה לי להביא במה לאנשים שרוצים כאילו להגיד משהו. Sounds amazing. And how exactly does it work? Like how do I get to you? How am I able to book an appointment? Like... אז נראה לי שהכל יהיה בדף החיטה, כאילו גם לראות על המקום, על הסוגים השונים של החדרים, איזה סטאפים יש, איך להגיע, כל המידע אני מניח שקיים בדף החיטה. And what exactly are the benefits of specifically this podcast studio? אז קודם כל אנחנו במקום מרכזי בירושלים, בכניסה לעיר, ממש קרוב לסינמה סיטי. יש פה כל המקום. גם זה מקום פסטורלי מעובר, יש מסעדות. מבחינת הציוד, יש לנו את כל הציוד שצריך. כאילו בין אם זה מצלמות, תאורות, סאונד, הכל ברמה מאוד גבוהה, מאוד מקצועית, וכאילו החבילה זה all in one. זה רק להגיע ולדבר, ואפשר לקבל כאילו בין אם זה חומר גלם, בין אם זה עריכה, בין אם זה לאנכי, לאופקי, לאינסטגרם, לווטאבר, את הכל אפשר לקבל, באמת רק להגיע ולדבר. ויש סוגים שונים של חבילות, משהו שאפשר באמת להתאים למה שהעסק שלך באמת צריך. והשוס, יש חניה בחינם, חניה במרכז ירושלים בחינם, רק להגיע ולדבר. אשכרה. יואו!